השביעי באוקטובר היה בעצם שמחת תורה. מה שקרה זה שגיא היה במסיבת הנובה, ירדו 5 רכבים מלאים חברים. למחרת, שבת בבוקר, ממש מוקדם, הייתה אזעקה. ואז קיבלתי טלפון מאבא שלו. שאל אותי, את יודעת איפה גיא? אמרתי לו, כן, הוא בדרך הביתה, עכשיו דיברתי איתו. אמר לי, לא, גיא לא בדרך הביתה, הוא בחילופי אש. אנחנו שומעים יריות ברקע. אני מנסה לדבר עם גיא, אבל אבא שלו בצדק אומר, אל תדברי איתו, שלא יענה לך, שלא ישמעו אותו. זאת השיחה האחרונה שלי איתו. אחד החברים הטובים של גיא עדיין חטוף. ואני אמרתי לאמא שלה, לעולם אני לא רוצה להיות יותר בנעליים שלך, אבל בשנייה אני מחליפה איתך.